אך ניר אה כמו עומד להתרחק ממה שהוא שהוא נועץ בו את עיניו עיניו קרועות לרווחה האור ונעב פרוסות כך נראה בהכרח מלאך ההיסטוריה הוא מפנה את פניו אל העבר ומאובו מופיעה לפנינו שרשרת של אהוב אם רואה הוא שואה אחת ויחידה האורי מת גלי חורבות אלו על אלו ומטילה אותם לרבליו בלי ספק היה רוצה להשתהות לעורר את המתים לאחות את דברים אבל השערה הנושבת מגן העדן נסתבכה בכנפיו והיא עזה כל כך שהמלאך שוב אינו יכול לסגרן שערה זו הודפת אותו בהתמדה אל העתיד שאליו הוא מפנה את גבו ובאותה שעה מתגבהת ערימת ההריסות לפניו עד השמיים מה שאנו מכנים קדמה היא השערה